דרנל, אני ממש מתגעגע אליך, והלוואי שהייתי איתך, אבל הצבא עושה לי בעיות. היום, הוורד הזה הוא בשבילך, הבירה הזאת היא בשבילך. מזל טוב. דרנל, זה בשבילך, לא מאמין, דרנל. איזה גבר דרנל. וואו. אלכס. לא מאמינה. שנייה. אחי, זה כואב בבטן. לא. והשוט הזה בשבילך. דניאל, תגיד משהו לדרנל. דניאל. בגללך המניאק הזה הולך ללכת מכות עם כל העיר והוא הולך לשבור כיסאות. הוא הולך לראות את בגללך. הנה באמריקה וזונה. דרנל, הנה אחות של נונו. דרנל, מה קורה? אח שלי. דוד. דרנל, מתגעגעים עליך, אחי, ואמא שלי. עוד מעט משתחרר, אני בא אליך כמו שצריך. אני יודעת מי זה באופנוע, נכון? תגידי משהו לדרנל. הוא מכיר אותי. בהצלחה איפה שלי. הוא מכיר אותה. היי דרנל! איפה אלכס נעלם? צלם אותה. בא לי בירה. ועכשיו, בן כהן. דרנל, יא הומו. די! מניאק. הנה שאת בשבילך. מה עם הבירה? והבירה. הוא לוקח שלו. בסדר, עוד שנה אצלך, עוד שנה. עוד שנה זה יהיה גם שוט וגם בירה. וואי, בונה, מה זה בפרח? וירוק. לא, אל תאכל את השוקולד, זה לשיפט. טוב, תאכל. אלכס, משהו לדרנל. לא, אל תאכל, לא. מוסך, דרנל. אני מרוסק. משהו לדרנל, נו. שאני אוהב אותו.